ריבונו של עולם חילק את עם ישראל לשבטים ולא עשה אותם כולם זהים כדי שלא יהיה מקור לסכסוכים וויכוחים ומלחמות ומאבקים. זו שאלה כבדה מאוד שנוגעת לכל מהות ההוויה. ריבונו של עולם ברא את ההוויה מדרגות מדרגות. הוא היה יכול לברור הכל במדרגה אחת ויד השם לא תקצר, אבל כך גזרה חוכמתו שיהיו מדרגות. ואנחנו גם לא מסוגלים להבין עולם שלא בנוי מדרגות מדרגות. ספר הכוזרי הוא שואל למה השם לא נתן אותה סגולה עילאית של עם ישראל לאומות העולם. אז הוא עונה, ולמה הוא לא ברא את כל בעלי החיים בני אדם? אפשר להוסיף וכל הצמחים בעלי חיים, ואפשר להוסיף וכל הדומם צמחים. אלא ככה בנוי היקום. מה, אנחנו בהבהמות יהיו בני אדם, אז לא נרכב על סוסים? והצמחים יהיו בני אדם, אז נאכל אחד את השני? אלא כולם נצרכים בעולמו של הקדוש ברוך הוא, ויש ביניהם יחסי גומלין. כמו במאמר של רבינו הרב ציודה בספר אור אינטיבתי על אחדות ההוויה, שלום היום לווה מן הלילה, הלילה לווה מן היום, צמחים מבעלי חיים, בעלי חיים מצמחים וכן הלאה. כל ההוויה בנויה מדרגות מדרגות. האור האלוקי שיורד ממרומים ומשתלשל בהשתלשלות מדרגה אחר מדרגה, גם בזמן, גם במקום וגם בנפש האדם. בזמן יש זמנים מקודשים יותר, שבת מקודשים פחות, יום טוב, ראש חודש וכן הלאה. ובאדם יש אדם, יש אדם ישראל, יש כהן, לוי, ישראל, תלמידי חכמים, עמי הארץ, וגם במקום, במשנה, כלים, עשר קדושות, ארץ ישראל, וירושלים, והר הבית, ובית המקדש, וכן הלאה. הכל משתלשל בהדרגה. מן העולמות הכי עליונים ונשגבים עד תחתיות הארץ. יש אפילו גם חול, יש קודש, יש חול. יש מדרגות בקודש, יש מדרגות בחול. יש גם תומה, יש יותר תומה, פחות תומה. ודאי, תומת שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות, זה יותר חמור מטומאה לשכוח יעלה ויבוא, ברור. גם בזה יש מדרגות. כך בנויה כל ההוויה. אומר מסילת ישרים בפרישות, אי אפשר לדרוש שכל היהודים יהיו פרושים. פרוש זה מי שפורש מהנאות העולם הזה שאינם חיוניות. אבל מצד שני, אי אפשר שתהיה האומה בלי פרושים. אי אפשר שכולם יהיו קצינים קרביים. אי אפשר לבוא בתביעה כזאת. אבל אם לא יהיו קצינים קרביים, אבל זה הסוף של האומה. אז יש מדרגות באומה. אז בגלל שאי אפשר לדרוש מכל אחד להיות פרוש,
אז נגיד לפרושים, אל תהיו פרושים, ויש מדרגות יותר גבוה, ויש חסידים, ויש רוח הקודש, ויש נבואה, וגם בנבואה יש מדרגות. מה, זה אותו דבר, נביא בית שני, נביא בית ראשון? זה אותו דבר נביאים ראשונים ומאחרונים? זה אותו דבר נבואת משה רבינו ושאר הנביאים? חלילה, אם יהיה נביאכם השם, כך וכך. לא כן עבדי משה. לא כן. זה מדרגה אחרת של נבואה. וכל הנביאים הם לא יכולים להיות כמו משה רבינו. אז בגלל זה משה רבינו ירד להיות כמו שאר נביאים. ככה כל ההוויה משתלשלת ממדרגה למדרגה. זה דבר ראשון. דבר שני, יש משותף. והמשותף הוא גדול. הוא יותר גדול מהמפריד. בעם ישראל יש הרבה מדרגות. אבל המשותף לכל עם ישראל הוא יותר גדול לאין ארוך ממה שמפריד. הסגולה הישראלית. זה נקרא בפרק של אורות הקודש חלק ב' הבדלה והכללה. יש הבדלה. כהן, לוי, ישראל, תלמיד חכם, עם הארץ. אבל יש הכללה. מה? האור האלוקי משתלשל יותר בכהן מאשר בלוי, לוי ישראל, תלמיד חכם, עם הארץ. אז מה? אז יש דלת חסומה שהאור האלוקי לא יכול להיכנס? כמו שמביא ספר נפש החיים בשם הרוקח, הקדוש ברוך הוא לא יבנה קירות שהוא לא יכול לעבור אותם. אלא יש צד שיש הדרגה, ויש צד שאין הדרגה. דוגמה הלכתית ידועה. יריב ויבור, שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות, כן? אבל שבת כשרות, ציצית תפילין, זה לא ביריב ויבור. אבל בשעת הגזרה אין הבדל. סנהדרין, הנה, אפילו על שרוך נעל יריב ויבור. כי זה בשעת הגזרה. על העיקרון. העיקרון, אתה לא תהיה יהודי. אתה תלך עם שרוכים של גוי. זה על העיקרון? אם זה על העיקרון, אין הבדל. יהרג ויעבור אפילו על שרוך נעל. פה פתאום בוקע עיקרון ההכללה, שאין הבדל. מבחינתנו, כמעט תמיד, יש הבדלה. אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין הבדלה. אתה לא יכול לומר שהקדוש ברוך הוא, פה הוא יותר, פה הוא פחות. הקדוש ברוך הוא, מלא יכול לארץ כבודו. אין הבדל. הוא לא חסום משום מקום. מלא יכול לארץ כבודו. אבל מבחינת גילויו לנו, לנבראים, ודאי שיש הבדל. לא מבחינת עצמותו יתברך. מבחינת עצמותו יתברך אין הבדל. אין הבדל בין האבן ובין, לא יודע, מצוות תפילין. הכל מלא אור אלוקי בהשוויה גמורה. אבל מבחינתנו, בני אדם, יש מדרגות. אדם אברהם אבינו קיים כל התורה כולה, אפילו עירוב תבשילים. למה אפילו עירוב תבשילים? באגרות. הוא לא רק הבדיל בין קודש לחול, אלא בין קודש לקודש. עירוב תבשילים זה הבדלה בין קדושת יום טוב וקדושת שבת. אז הוא הבדיל בין קודש לחול. ובין קודש לקודש. המבדיל בין קודש לקודש. אז יש מדרגות בקודש. יש תלמידי חכמים ועמי הארץ, הבדלה,
אבל יש גם מדרגות בין תלמידי חכמים, הבדלה. יש הכללה, כולם תלמידי חכמים. זו הנקודה השנייה, הבדלה והכללה. והנקודה השלישית היא שזה לא קשור למעלתו של האדם. אדם הוא לא נידון על פי ההישגים. זה לא, איך קוראים לזה, מצוינות, מצליחנות. האדם נידון על פי המאמץ. בעולם הבא יהיו הפתעות, כמו שכתוב במסכת פסחים דף נון עמוד א', עליונים למטה, תחתונים למעלה. כי בגמרא ברכות י"ז עמוד א', אני בריאה וחברי בריאה. אני מלאכתו בעיר, לומד בישיבה, והוא מלאכתו בשדה. אני משכים למלאכתי, הוא משכים למלאכתו. אני רץ למלאכתי, הוא רץ למלאכתו. אני לא מתגדר במלאכתו ואומר, מה הוא שווה? עוסק בחקלאות במקום ללמוד תורה. והוא לא מתגדר במלאכתי ולא אומר, תראו בטלן במקום לעבוד, יושב ולומד. שמא תאמר, אני מרבה והוא ממעיט, אני שווה יותר, כי אני לומד תורה, והוא עוסק בחקלאות. לא. אחד המרבה ואחד הממעיט, בלבד שיחווה ליבו לשמיים. כלומר, אני עושה מעט, והוא עושה הרבה. אבל אני עושה ככל יכולתי, והוא עושה פחות מיכולתו. בסוף הוא עושה פי מאה ממני, אבל הוא יכול לעשות פי אלף. ואני עושה על גבול יכולתי. מכוון ליבו, עושה מה שהוא יכול. יכול להיות אדם נותן תרומה מאלף שקל, זה בדיחה. כי יש לו 10 מיליארד. אז זה בדיחה. אני מכיר אדם אחד שאוסף כסף בשביל ישיבה. אדם תקיף. השיר נתן לו צ'ק הרבה גדול. לקח, קרא לחתיכות, זרק על הרצפה. זה מה שאתה נותן לי. אם כן, פעם אמר, כבר לפני הרבה שנים, לא היה כסף לישיבה. אז התלמידים התפזרו לפני סוף. ואמר לי מרדכי בניטה, אתה יודע מה התרומה שקיבלתי הכי גדולה? נפקתי בבית של בית, בדלת של בית, כן? ואני אוסף כסף לישיבה. אמרה אישה, אני אלמנה. יש לי ילדים. אין לי כסף. אין לנו אוכל בבית. תראה, פתחה את המקרר הגדול, ריק. היה רק תפוח אחד. היא אמרה, כל מה שיש לי זה תפוח. כך בשביל הישיבה. הוא אמר, זה התרומה הכי גדולה שהוא קיבל. אז הקדוש ברוך הוא לא דן אנשים לפי המצליחנות וההישגיות. ככה זה באמריקה, קריירה. קדוש ברוך הוא דן אדם, לפי המאמץ. מצווה אחת, אומר ירושלמי, במאמץ, זה כמו 100 מצוות בלי מאמץ. ירושלמי אחד, היה לו גמח, אוכל, תמחוי. הוא נסע, הוא חזר. הוא אמר, איך היה? בקבוצה של אנשים. ומה הם אמרו? אמרו תודה רבה. איזה בן אדם טוב, וזה, טוב. זה לא שווה. אחרי זמן מה נסע, חזר, איך היה? מה הקבוצה של אנשים? קיללו אותך, אמרו, זה לא שווה כלום. זה טוב. במצב כזה, קשה לתת. ככל שזה קשה,
יותר יש ערך. לכן, אדם לא יכול לומר קשה לי, קשה לי ללמוד, קשה לי לקיים מצוות, ככל שקשה, יותר יש לזה ערך. לכן, איגרת הרמב"ן, אדם צריך להיות ענב כלפי אחרים. גם אחרים שנראים לו פחות ממנו, כי אתה לא יודע, אולי הם מתאמצים יותר ממך, אתה לא יודע. באימא עם ילדה כיתה ג' בוכה, מה קרה? תסתכל תעודה, מתאמצת הרבה אבל תוצאות חלשות, ציון 6. היא אומרת האימא, הם יודעים שהיא מתאמצת הרבה, מה רוצים ממנו? לקחתי נייר, תוצאות חלשות אבל מתאמצת הרבה, ציון 10. היא אמרה בשם מי זה? אמרתי בשם ריבונו של עולם. זה שווה יותר מהנייר הזה. מה רוצים מאדם? בספר התניא, הווה שפל רוח בפני כל אדם. אני שפל רוח בפני כל אדם? אני מקיים תורה, מצוות וזה, הוא סתם איזה קושיה, הוא מתרץ. אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. גם למקומו הגיאוגרפי וגם למקומו הנפשי. זה לא חוכמה. אתה גדלת בבית, יראת שמיים. הוא גדל בשכונת פשע. אז אם היית גדל בשכונת פשע, אולי היום היית בבית הסוהר. ואם הוא היה גדל אצלך, אולי היה רב ראשי לישראל. אתה לא יודע. לא הגעת למקומו. אתה לא יודע מה זה לגדול בשכונת פשע. מה, יש בארץ שכונות פשע? ודאי שיש שכונות פשע בארץ. וגם במקום הנפשי. יש אדם עם יצר גדול, יש אדם עם יצר חזק, חלש. איך אתה מדמה? אם היה לך יצר כמו שיש לו, אולי כבר היית בבית הסוהר. אתה לא יודע. יש אדם, יש לו יצר לעשן, אדם אין לו יצר לעשן. אז זה גיבור, הוא לא מעשן. יש אדם יש לו יצר. על כל סיגריה הוא לוחם, לוחם, כן, לא, כן, לא, כן, לא. בספר מכתב מאליהו, של הרב אליהו דסלר, שהיה רב באנגליה, בישיבת, שכחתי את השם, ואחר כך בישיבת פוניביץ', הוא היה משיח. הוא אומר, אני מעשן, ככה הוא כותב, ענב, אני מעשן, כל הלילה אני משתעל ואני מבטיח, אני מפסיק לעשן, ובבוקר אני נשבר, מעשן רק סיגריה אחת, שתיים, שלוש מעשן, כל לילה אני מחליט וכל יום נופל. אז מה, אתה יותר מהרב דסלר? למטה כתוב בהערות, באותיות קטנות, בסוף רבינו, התלמידים, הפסיק לעשן. אדם יש לו יצר לעשן. אז אני גיבור לעומתו. לכן אדם הוא נידון. על פי המאמץ. לפעמים בשביל לעשות דבר קטן הוא יורק דם. מה שלמישהו אחר זה בא בקלות. אז הוא לא מקבל שכר גדול. לכן, כל מה שאנחנו אומרים, יש מדרגות, מדרגות, זה לא אומר מי גדול ומי קטן. אמרנו בעולם הבא, הפתעות. יש כזה סיפור, בון ששתוק, שכתב הסופר יוד למד פרץ, כופר ופיקורוס. אבל, משום מה, הוא מאוד מאוד העריץ את היהודים, ירא שמיים, עם תמימות, העריץ אותם, אבל פי שהכופר אפיקורוס. האדם הזה בונשי שטוק, בונשי שוויג, בונשי שטוק, הוא תמיד שתק.
הוא היה ילד קטן, היכו אותו, שתק. אחים לקחו את האוכל שלו, שתק. התחתן, ואשתו עזבה את הבית, לא, זרקה אותו מן הבית, שתק. הילדים שלו זרקו אותו, שתק. היה עובד, לא היו משולמים לו, שתק. הלך ברחוב, נדרס על ידי עגלה, שתק. בבית חולים לא טיפלו בו, שתק. תמיד קיבל את הגזרה, מת, לא קברו אותו, זרקו אותו, שתק. עלה למרומים, באו לקראתו כל הצדיקים. הוא לא יודע שזה לקראתו, הסתובב אחורה לראות. לא, לא, זה בשבילך. אמר לו ריבונו שלום, ברוך הבא, ברוך הבא. אתה מוזמן לעולם הבא, לגן עדן. תגיד מה שאתה רוצה, ניתן לך. אם אני לא מפריע, הייתי רוצה לקבל פעם אחת ביום, כל בוקר, פרוסת לחם עם חמאה. וכל הצדיקים הורידו את הראש. אבל זה הסיפור שלו. כמובן, זה המצאה של כופר אפיקורוס, אבל יש גם דברים כאלה. לכן, זה לא קשור. האדם, הוא עושה כי יכולתו. ליל שבועות אמר לי, רכז התרבות, אתה תיתן שיעור לבנים, אני לבנות. טוב. אמרתי לו, על מה אתה נותן שיעור? על מצוינות. מה, זה מה שמצאת לתת שיעור ליל שבועות? הוא אומר, כן, מצוינות ביראת שמיים. אם זה ככה זה בסדר, גם אני אתן שיעור על מצוינות ביראת שמיים. הכל בידי שמיים. שום דבר כמעט אינו תלוי בך, חוץ מיראת שמיים. זה הדבר היחיד שיש לאדם בחירה. אז לא צריך להיות מתוסכל ש... אני רק משבט דן, אני לא משבט יהודה. אבל בצלאל בן אורי בן חור משבט יהודה, ואוהליאב בן אחי שמח משבט דן, הם בנו יחד את בית המקדש. המעולה שבשבטים, והירוד שבשבטים. אז דוד היה משבט יהודה, ושמשון משבט דן. אבל שמשון הוא הציל את עם ישראל. מה זה הוא הציל? הוא הראשון. הוא יחל להושיע את ישראל. אחר כך זרמו עליו. ושמשון בדורו כארון בדורו. יפתח בדורו כשמואל בדורו, גדעון בדורו כמשה בדורו, שמשון בדורו כארון בדורו. אבל שבוודאי הוא לא היה כמו ארון. מה יש לדמות? אבל בדורו. הוא עשה כל מה שהוא יכול, מסר נפשו והושיע את ישראל. הוא לוודאי, הוא לא היה, מהירוד שבשבטים, שבט דן, המאסף לכל המחנות. לכן, מקבלים דן מן דן, צריך להיות ענב, מישהו למעלה, אומר הרמב"ן, תסתכל על אלה שלמטה, כלפי מעלה, אתה לא יודע. אתה לא יודע מה עובר עליהם. הוא אומר בקיצור, בלטניה מפרט, וגם מי שלמטה, אני לא צריך לקנא, למה אני למטה, למה אני כזה, למה אחרים, ואני לא, אנחנו לא יודעים, לא יודעים, סודות של הקדוש ברוך הוא. אבל אל תחשוב, שנגזרת מארץ חיים. אפילו כתבתי פעם ספר, אני לא שווה. אז יש שלושה סיפורים על ילדים שחשבו שהם לא שווים, ובסוף הבינו שהם שווים. שלושה סיפורים על גדולי ישראל שהם חשבו שהם לא שווים. הרמב״ם, הרב יוסל מסלוצק, והאדמור, שכחתי, מה? הרס צבי הירש בינוני. הסיפור הראשון על הרמב״ם, אני לא מאמין לסיפור הזה. אז למה כתבתי? כי זה סיפור נפוץ אצל יהודי
מרוקו. אתה רוצה לריב עם יהודי מרוקו? לא. זה כמו לריב עם יהודים אחרים. אז אם יש סיפור כזה נפוץ, אז נשאיר אותו. יש סיפור שני על רבי יוסף מסלוצק. ואני מאמין בזה? לא. אין לזה שום מקור. אבל סיפר את זה הרב שבדרון. אתה רוצה לריב עם הרב שבדרון? לא. זה כמו לריב עם רב אחר. אז תשאיר. בסיפור השלישי, זה סיפור אמיתי. אז יש שלושה סיפורים על ילדים, שלושה סיפורים גדול ישראל, וגם סיפור על כבס. בסוף הכבס מת, אבל הוא עשה כל מה שהוא יכול, אנשים באו אליי בטענות, למה אתה גומר עצוב שהכבס מת? יצאת בזול, לא שאדם מת אלא רק כבס, אז אל תתלונן. והכבס לפני שהוא מת, הוא אומר, אמנם אני מת ולא הצלחתי, אבל חושב, עשיתי ככל יכולתי. אז מישהו אמר לי, אם הוא מת, איך יודעים מה הוא חשב? ואם הוא לא היה מת, אז יודעים מה הוא חשב, אבל הוא כל כך נספס בסיפור, שהוא שכח שזה כבס. בסדר, גם הכבס הזה, הוא עשה כמיטב יכולתו. אז אדם, הוא לא צריך לחשוב שנגזרו לו אורחות החיים, אלא כל אחד כפי כוחו. אז יש המקדש, הקורבנות, מחצית השקל. השיר לא ירבה, הדל לא ימית, מי מחצית השקל. אבל היו גם תרומות למקדש, שהשיר נתנו, השירים נתנו הרבה, הנימה, נכון. יש צד כזה, יש צד כזה. יש צד שהשירים נתנו הרבה מאוד, ועניים מעט. ויש צד, לא, שווה לגמרי. ההשוויה וההדרגה, ההבדלה וההכללה, כן? כן. טוב, עד כאן היום.